שאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך עליך גם. וואי רננה, איזה פירואט מושלם. איך את לא מסתכלת? בואי, אני אגלה לך סוד. כשהעולם מסתובב סביבך, את חייבת לדעת מה הדבר שעליו את לא מוותרת. הנקודה שתמיד תהיה שם בשבילך. אבל כל זה, אני לא מצליחה לראות כלום. בדיוק, ככה זה בחיים, כשאין לנו מיקוד. הכל נראה מבולבל ומסחרר. תבחרי נקודה אחת. משהו שחשוב לך, משהו שאת מאמינה בו. משהו כמו... כמו מה? כמו להיות תמיד אמיתית עם עצמך. כשיש לך את הנקודה הזאת, גם אם אחרים מסובבים אותך, את תמיד תדעי איפה את עומדת. מצוין, ועכשיו החלק החשוב. לפעמים נופלים וזה בסדר, כי אנחנו זוכרות את הנקודה שלנו. ואפשר תמיד לחזור אליה, ולמצוא את הדרך. אבל לפעמים החיים לא רק מסובבים אותנו, לפעמים הם מאתגרים אותנו בדרך אחרת לגמרי. מה זאת אומרת? לפעמים צריך ללכת אחורה כדי להתקדם. אבאלה, זה מפחיד. זה לא מפחיד, הפחד הוא החבר הכי טוב שלי. נכון, הפחד מלמד אותנו להיות זהירות וחכמות. הבנתי, לפעמים צריך להתכופף בשביל לצמוח. כן, ולהתגמש כדי להתחזק. את יודעת מה נועה? בואי, את מזכירה לי משהו. החיים הם רגע לפני תרגיל. הם נשימה עמוקה של אפשרויות אינסופיות. כל צעד הוא בחירה, וכל תנועה היא הזדמנות להתעלות מעל המוכר. לפעמים הלב לא רק מכוון אותנו, הוא נותן לנו אומץ לזרום. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך עליך גם. אבל איזה מהר, איך את לא מפחדת? כשאת בזרימה, אין מה לפחד. איך יש לך זמן לחשוב בכלל? זהו, שאני לא חושבת. החשיבה היתרה סתם מפריעה. שלא פחד, שלא חשב יותר מדי, מה ידברו ואם כדאי. כמו ברכיבה על אופניים, אם תחשבי יותר מדי, תאבדי את הכסף. לפעמים פשוט צריך לזרום. האיזון הוא לא מצב קבוע, אלא ריקוד עדין של אלפי תיקונים קטנים. כמו בחיים, היציבות מגיעה דווקא מתוך התנועה המתמדת. בלי ידיים! נשים לראשיים! נועה, רוצה לראות מה זה בלי ידיים? כן גבר. בואי קבלי בלי ידיים. תראו את המים, כנראה שמופך שם למטה. יואו, כאילו יש עוד עולם שלם מתחת למים. מעניין, נכון? איך אותו עולם יכול לראות לגמרי אחרת? תלוי איך מסתכלים עליו. יש כל כך הרבה דרכים לראות את העולם. צריך פשוט להסתכל על דברים קצת אחרת. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך עליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות. זה אומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד
ממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1000 אנשים ולכולם דעות, 1000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החומות של הפחדים שלו, של הראשים שלו העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יגמרו ואם כדאי, הכוונה תהיה לך כיוון, האמונה תיתן לך אמון בדרך. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני, הוא ממשיך אליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון, הוא ממשיך למציאות. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד, הוא ממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. רננה שלנו, הכישרון שניתן לך הוא מתנה, אבל החריצות שלך הופכת אותו לאור. בכל תחום שאת נוגעת, בלימודים, בספורט, עם החברות ועם כולם, את מביאה את כל כולך, מתוך הבנה עמוקה של האחריות שבאה עם המורשת המיוחדת שלך. כי זוהי מהות ההתבגרות, לא לאבד, אלא להעמיק, לא לשכוח, אלא להבין מחדש, לא להיפרד, אלא להתמזג עם המהות העמוקה של קיומך. כי בסופו של יום, החיים הם לא התרגיל המושלם שביצעת, אלא הדרך שבה בחרת לרקוד אותו. כל נפילה היא לימוד, והקימה היא ניצחון, וכל תנועה מלווה בתפילה חרישית לבורא עולם. רננה מקסימה שלנו, החוכמה שלך בכל פינה, בלימודים שאת שוקדת עליהם, בשאלות העמוקות שאת שואלת, בתובנות המיוחדות שאת מגלה. כמו הסבים והסבתות שזכינו שהם כאן איתנו, ואלה שאיתנו ברוחם, את מחפשת תמיד להבין עמוק יותר, לדעת יותר, לגלות עוד רובד של חוכמה. היום, כשאת עומדת בפתחה של דרך חדשה, דעי לך שכל מה שלמדת עד היום הוא רק ההתחלה של מי שאת יכולה להיות. הכוח שגילית בכל תרגיל, האומץ והביטחון שמצאת בקפיצות, כל אלה הם המתנות שתיקחי איתך למסע החיים. כי את, בדיוק כמו התרגיל המושלם שלך, את יצירת אומנות מתפתחת. בכל יום הוא הזדמנות חדשה להוסיף עוד תנועה למחול החיים שלך. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה.